היום אני אלמד איך לפתור בעיה מסוימת שהרבה אנשים נתקלים בה. אני בתוכנת וורד בגרסת 365. יש לי כאן טקסט לדוגמה והוא מיושר לשני הצדדים. באישור לשני הצדדים, הטקסט מתחיל באותה נקודה בצד ימין ומסתיים באותה נקודה בצד שמאל. יש שורות שהן ארוכות, יש שורות שהן קצרות, ולפעמים יש לנו שורות שפתאום יש לנו רווחים מאוד גדולים בין המילים. תוכנת וורד מבינה שהטקסט צריך להיות מיושר לשני הצדדים, ובגלל שהשורה הזאת קצרה מדי, אז התוכנה מוסיפה רווחים. אבל כמובן שאי אפשר להגיש מסמך, אי אפשר להגיש עבודה מסוימת שנראית ככה, עם כל הרווחים הגדולים האלו. אז בואו נראה קודם כל למה דווקא כאן יש לנו את הרווחים הגדולים. בלשונית בית יש לנו כאן את הסמל הזה, שמציג לנו כל מיני סימנים. אז בואו נלחץ עליו. הסמל הזה כאן למטה מסמל Enter. זאת אומרת שכאן עשינו Enter. והנקודות בין המילים מסמלות רווחים. ובקצה השורה עם הרווחים הגדולים יש לנו כאן חץ. החץ הזה מסמל שעשינו כאן Shift Enter. השיפט אנטר העביר את השורה הבאה, את השורה הזאת, לכאן למטה, כשורה חדשה, ויצר לנו את הרווחים הגדולים. כדי לפתור את הבעיה הזאת, אפשרות אחת זה לעמוד בסוף כל שורה שיש בה רווחים. זאת אומרת, בכל מקום שעשינו בו שיפט אנטר. ובמקום שיפט אנטר, פשוט לעשות אנטר. אני לוחצת Enter, הרווחים נעלמו והשורה הצטמצמה. כרגע היא מוצמדת לימין. ברגע שעשינו Enter, קיבלנו כאן שתי פסקאות. שתי פסקאות נפרדות. זאת הפסקה הראשונה, עד ה-Enter שהוספנו, וכאן יש לנו פסקה נוספת. עד ה-Enter הזה. ובין שתי הפסקאות יש לנו רווח. כדי לצמצם אותו, אנחנו פשוט עומדים במקום של הרווח, ואנחנו עושים delete. אז זאת דרך אחת לפתור את הבעיה. פשוט לעמוד בסוף כל שורה שנוצרו בה רווחים כאלו, ולעשות enter. ויש דרך נוספת שבה אפשר להשתמש בשיפט enter, ולמנוע מראש את הרווחים. אז החזרתי את הטקסט למצב הראשוני. כרגע יש לי כאן פסקה אחת, ועדיין לא עשיתי כלום. וכרגע אני כאן. עוד מעט אני אעשה פה Shift Enter, אבל קודם אני אגדיר משהו שימנע לי את הרווחים. אני לוחצת כאן על קובץ. ולמטה על אפשרויות. אני מסמנת מתקדם ואני גוללת כלפי מטה. עד שאני מגיעה לכאן לאפשרויות פריסה. ואני מסמנת את האפשרות הזאת. אל תרחיב מרווחים בין תווים בשורה שמסתיימת בשיפט אנטר. כתוב כאן רטרן, אבל הכוונה למקש אנטר. אם נשאיר את זה על מסמך אחד, על המסמך הנוכחי שלנו, זה יהיה רק באותו מסמך. אבל אנחנו יכולים לקבוע שההגדרה הזאת תהיה גם על כל המסמכים החדשים שאנחנו ניצור. כרגע אני אשאיר את זה ככה כמו שזה על המסמך הנוכחי. וכמובן מאשרים. ועכשיו אני אעשה Shift Enter ובואו תראו את התוצאה. זה הסימן של השיפט אנטר, כמו שראינו קודם, אבל עכשיו אין לנו את הבעיה של הרווחים, בגלל ההגדרה. ההגדרה הזאת אפשרה לנו לעשות שיפט אנטר ולמנוע את הרווחים. הכל עדיין באותה פסקה,
הטקסט עצמו עדיין מיושר לשני הצדדים. אני מאוד מקווה שזה יעזור לכם. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לעשות לייק. תודה שצפיתם. שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.